ברוך שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אף פעם לא הייתי, זה אירוע משמח מאוד ומאוד מסקרן אותי גם. שנמצא פה, ובאותו הזמן לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה ולא קינה. אומרים بسم الله الرحمن الرحيم בשם השם הרחום והחנון. רגע שאנחנו מחזירים לחיים את המקום הזה. תחילת ספר הרמב״ם, אחרי שמסיימים את הכל. עלינו ועל כל עמו ישראל בנו אמן. כמיים לים מחסים, כל אורץ, אוי ידי עש השם, כמיים ליום, אוי מרחסים, כל אורץ, אוי ידי עש השם, כמיים ליום, אוי מרחסים, כל אורץ, ידי עש השם, כמיים ליום. Donc le Rambam il commence Hilchot Yesodei HaTorah. Perek Rishon, le premier. ביקום ומעייקום, אינשאללה נקמל. הלכה היי ובאיסי זמן, ונדעי תאים המשיח, ליה שם, לידה אב, לידה... אול חג עייז נאול, אלא נתוולד תהנת אסקנדריה. פרומי, יש מרחו לבורך גולם, ולא מיומיים, כבר יפה שם, ולא מיומיים.